אז מה קורה חברים? כאן אליאור. והיום אנחנו גונבים. אני אתן לכם כמה שיותר טיפים. כן, בדיוק, טיפים. איך לגנוב בסרטים כאלה, בריין רוטים. אז בואו נתחיל קודם כל עם זה. אז פשוט עושים ככה, ככה. אוקיי, אני רואה שהוא שם פה את הדבר הזה. הדבר המטורף הזה. לא, הוא לא כזה מטורף פשוט. טוב שלא יצא. מה? טוב, בסדר. רגע. אז גם אנחנו עושים את הדבר הזה גם. טוב, שמנו את הדבר הזה. עכשיו אנחנו מתכוננים סטיל. אז רגע, נו, מה זה? ים, סטיל. הנה הבייס שלי. הצלחנו לגנוב לו את זה. הצלחנו. ייי. איזה מזל, תשמעו. אני לא מאמין. טוב חברים, אז קיצור, מה אני רוצה להגיד לכם? זה עבד לי, גם לכם יעבוד. אם תעשו סאב, אל תשכחו לעשות מנוי. ואל תשכחו להירשם לערוץ ולשים לייק. תשמעו, זה מטורף, גנבתי לו את ה... טוב, זה לא בריינרוט כזה טוב, באמת. אבל רק נתתי לכם טיפ, איך אפשר לגנוב. פשוט אתם או שמים את הדבר הזה, או את זה קיצור. ואז הוא לא יכול לסגור את הבייס שלו, קיצור. הנה, גנבתי לו, איך קוראים לו? קאצ'ו, ריטו, מלוניטו, משהו כזה. זה קיצור כלב המלון. טוב, אז ביי חברים, להתראות. תחכו לסרטונים הבאים שלי, סטיל או קיצור. אני אתן לכם ספוילר קטן. הווידאו שהסרטונים ייצאו 3 פעמים בשבוע, וספוילר קטן, אבל אל תספרו, אל תגדלו לאף אחד. עוד יום, מחר דווקא, אני מצלם פרויקט חדש, קיצור, בריינרוטים, כאילו... אתם מכירים שקשוקה? שקשוקה זה סדרה בגן חינוכית שכבר מזמן כאילו, אבל לא יוצאת. אז אני רוצה משהו כזה דבר לעשות, אבל רק בעצמי. אבל זה לא יהיה דווקא כמו שקשוקה, מה פתאום? אל תחשבו, אני לא עושה את קופירייט. בוא נשים ככה, כאילו, שאף אחד לא יגנוב לי. אני לא עושה, כאילו, לא יעתיק ממישהו. זה יקרה ככה. בית ספר עם עיניו של תלמיד. מגוף ראשון. זאת אומרת שאני אהיה עם מצלמה ואני אצלם הכל. זה יהיה הדמות הראשית ויש כמה דמויות. אז זה ספוילר קטן, אל תגידו לאף אחד. ונתראה בסרטונים הבאים. ביי חבר'ה.